איפשהו אי שם בסוף מרץ, תחילת אפריל 2001, הוקפצנו לאזור חברון, היינו, הוצבנו בהתנחלות שנקראת פני חבר. הגדוד שלנו היה בסוסי, אנחנו בפני חבר. אחת המשימות של הפלוגה שתופסת את בני חבר הייתה להבטח את מה שנקרא חלקת כלב או שדה כלב, תלוי את מי שואלים. חלקת גפנים, ענבים, שמגדל איש מקריית ארבע שנקרא מנחם לבני. לימים גיליתי שהוא גם היה חבר במחתרת היהודית של שנות ה-80. החלקה הזאת, חשוב לדעת, נמצאת בלב הכפר בני נעים, שצמוד לקריית ארבע, או קרוב לקריית ארבע. ממש בפנים. כשאני אומר ממש בפנים, זה אומר שבכל בוקר הגיע מנחם לבני עם הרכב, והיה צריך לנסוע כמה מאות מטרים בתוך הכפר כדי להגיע לחלקה שלו שמוקפת מכל עבריה בבתי הכפר. אנחנו תפסנו שם בית של ארבע קומות, אני לא יודע בדיוק באיזה מצב, אם פונו משפחות משם, פונו אנשים, אבל הבית היה בחציו בנוי, בחציו בתהליכי בנייה מתקדמים, ואנחנו תפסנו באותה הקומה השלישית מתוך ארבע, מין תצפית כזאת עם כל הצעצועים הצהליים ששמים, הרשתות הסוואה והדברים המפחידים. אבל זה משהו שגם היה מאוד גלוי, כלומר, זה לא היה תצפית סודית, כולם ידעו שאנחנו שם. בית של הכפר, בפעתי הכפר, כולם רואים אותנו. אנחנו היינו צריכים, המשימה שלנו הייתה לעשות תצפית 24 שעות, היה שם צוות, עם מפקד צוות. תצפית של 24 שעות על החלקה, הוא מגיע לעבוד בערך 12 שעות ביום, מאור ראשון עד אור אחרון. וכשהוא מגיע ויוצא מהחלקה, אנחנו היינו צריכים לעשות מה שנקרא פתיחת ציר, לנסוע לפניו על הציר שמוביל אותו לתוך החלקה, לוודא שאין שם מטענים. וזה היינו עושים פעמיים ביום. עכשיו, החיילים כמובן היו צריכים גם לפטרל מדי פעם למטה, בחלקה בזמן העבודה שלו, אבל בעיקרון החלקה הייתה מגודרת, והתצפית כיסתה את כל הפעילות שקורית סביבה. עכשיו, הדבר שהכי זכור לי משם, אני הייתי באותה תקופה רס"פ של הפלוגה, והייתי מגיע לשם שלוש פעמים ביום עם ארוחות. והדבר שיושב לי ככה בראש הכי חזק, זה סדר פסח שעשינו שם. שמונה חיילים נדמה לי, יחד איתי. יושבים בשעה 8 בלילה, 8 בערב, זה נראה כמו 8 בלילה, חושך מצרים, אסור להדליק אורות, ומנסים לעשות סדר פסח כהלכתו. מפקד צוות גם היה בניש לשעבר, אז הסדר פסח היה באמת צריך להיות כהלכתו בחושך מצרים, שאתה אפילו לא יכול לקרוא אגדה, אלא עם פנסים כאלה בצבע אדום. אז זה מין האבסורד מוזרות שבכל השהייה שלנו, וכל זה בשביל להבטיח בן אדם אחד שמגדל שם גפנים בחלקה מאוד מאוד לא גדולה.